נמצאים כרגע בבריכת צ'ארטה נוספת, הנמצאת דרומית לבריכה הקודמת, בריכה שנמצאת במצב הפשלה טוב יותר ומתקדם יותר מהבריכה הקודמת, וזו בריכה שהיא גם קצת יותר עמוקה. שולה, מה את יכולה לספר לנו על הבריכה הזאת? מי מתעקש יותר ממי? ואת נקראת הצפרדע הזאת אילנית? זאת אילנית. טוב, אתה מכוון? כן. קח קצת אחורה, שיהיה לך נוח. אתה יכול לראות שזה זכר? שיש לו פה מתחת ל... רגע, תצביעי עליו. איך רואים שזה זכר? יש לו את השק, שבעזרתו הוא משמיע קולות. כן, שמענו את הקולות קודם. כן. בטח יכול להיות שתשמע את זה שוב. הופ! הנה, אתה יכול לראות אותה? כן. אותו. זאת אילנית. זה הגודל שלה כבוגר, היא לא תגדל יותר, רואים אותה? אותו, הופ. גם הוא דו חיים, בא לכאן כדי להתרבות. עושה חיים, אה? עושה חיים, בדיוק. איזה יופי. לספר עליו משהו? כן. כל הדו חיים מצליחים לנשום גם בעזרת ריאות, אבל גם בעזרת האור שלהם, ולכן הם חייבים תמיד להיות לחים, כי האור שהוא לח, הוא מצליח לעשות, להחדיר את ה... לעשות חילופי גזים בפיאפוע דרך המדיה הזאת כשהיא יותר רטובה. מצאתי. מה? רגע שנייה, אני אתכוון ליד שלך. הצדפונית הזאת, כן, תלויה משתי כסבות, ככה. אל תזיזי את היד הרבה, זה הכל. אוקיי, וכשהיא רוצה היא נסגרת, וכשהיא רוצה היא נפתחת, יוצאות החוצה רגליים, והיא מתקדמת ככה. וזה שהיא קופצת היא נסגרת. הבנתי, אוקיי. יוצרת זרם סילון בעצם. כן, בדיוק. אני פותחת אותה, אתם רואים? שנייה, תני לי להיכנס. זה המקסימום, אוקיי. נסי. רואים שאני פותחת את הקצוות, ויש בפנים בעל חיים. אתם רואים? אני מקווה. אוקיי. בסדר. העולם מלא סרטנים ירודים, ותולעים, וחרקי מים. יום שהוא זז? אני אכנס פוקוס פנימה, אולי... אוקיי, עכשיו רואים. חרקי מים. הופ, רואה אותו? את התולעים? כן. או, הנה! היא נפתחה, אתה רואה? מוציאה את הראש ואת הרגליים. רואים את זה? אני מקווה מאוד. אפשר לראות אותה גם כזה בתוך הקצוות שלה. עוד אחת. יש
יש? לא אתה הולך כאן? רואים את התולעים הבוגרות? לא שתי תולעים בוגרות ואת הפשפש? אחר כך בטח על המסך נראה את זה יותר ברור. אוקיי, והנה יש פה עוד זים רגל אחד, לדעתי. לא, זה לא זים רגל. לסיכום. אין הרבה בריכות גשם במדינת ישראל, כי אין הרבה גשמים במדינת ישראל. תושבים בשום יכולים להתברך בבריכות מים שנוצרות בתוך מחצבות עתיקות שנמצאות בסביבה. שווה לחכות לאיזה 3-4 גשמים רציניים שירדו, ולהתחיל לבוא מצוידים בצנצנת ורשת מסננת, להתחיל לבדוק מה יש. אפשר למצוא חומר על כל הסרטנים הירודים האלה בחי ובצומח של ארץ ישראל, יש שם המידע. ואפשר גם סתם לבוא ולראות ולהתרשם וליהנות, יש פה צמחייה נהדרת. אפשר לראות דברים מעניינים בתוך המים. אפשר אפילו לעשות בישולי שדה כאן. יש מלא חלמית, חובה זה מה שאנחנו קוראים. להביא קצת פירורי לחם, שני ביצים, לערבב הכל ולתגן. אחלה חביתה. תהנו.